השיר הבא שלנו הוא שיר שכתב שלמה ארצי וכבר עבר כמה קאברים מאז, והפעם החלטתי שאני הולכת עם השיר הזה לכיוון של תפילה, להרגיש את התפילה. אז היה לפני שהחטופים שלנו רובם חזרו, ואז התפילה הזאת הייתה את הגשם תן רק בעיתו, ובאביב פזר לנו פרחים וכן הלאה. ואני הוספתי, פתאום בא לי מן השראה של תפילה, השם אלוקיי שיבעתי אליך ותרפאני תושיעני. ושני השירים, שני הפיוטים התמזגו ביחד בשיר הזה. קוראים לו, יותר מזה אנחנו לא צריכים. תודה רבה. אוקיי, אז השיר הבא שלנו הוא, אוקיי, הוא יבנה לי בית.
לפני כשנה יצא לי לבקר בבית החולים, במחלקה לטיפול נמרץ פצוע מאוד קשה, פגוע ראש, ושם לקחתי את הגיטרה וניגנתי מדי שבוע. הוא עדיין במרכז שיקומי בתל השומר, ושרתי לו המון שירים. ואחת הפעמים ישב לידו בחור מקסים, שעזר גם לטפל בו קצת, והוא אומר לי, את מכירה את השיר "הוא יבנה לי בית"? אמרתי לו, כן, אני מכירה את "הוא יבנה לי בית". מכירים את זה, נכון? ואז הוא צחק, אמר לי, לא, לא, לא. יש שיר חדש של אברהם פריד, שנקרא "הוא יבנה לי בית". אמרתי לו, כן, תלמד אותי, אני גם רוצה להכיר. והשיר הזה נכנס לי ללב ולנשמה לגמרי. ואז אמרתי, אוקיי, זה מה שאני הולכת לכתוב לו עיבוד, והרב בפניכם. מקהלת אלי שיר, "הוא יבנה לי בית".
בנינו הרבה מקדשים בעיבוד הזה, אם זיהיתם את הלחנים. אנחנו נסיים בשיר ששוב, משפחת גרינגליק ביצעה לאחר מותו של שאולי, השם ייקום דמו, ושם הם הזכירו את קריית ארבע והשומרון, הם חידשו את השיר לא נעצור, שבשנת 84 ירדנה ארזי הופיעה איתו. והם עשו קאבר לפני שנה בערך, ואני החלטתי שמה שקרוב לליבי כרגע זה מטולה, קריית שמונה, כיסופים וגם סדרות, וכל היישובים של עוטף עזה שנלקחו מהבתים וחזרו אל הבתים ויחזרו עוד ויבנו עוד, ושם שתלנו בתוך השיר את השמות של היישובים האלה. בתקווה לגאולה ולבשורות טובות לכולנו, מתחיל חודש חדש, שיהיה רק טוב.
בבקשה. ושוב. תודה רבה, תודה לכם. איזה כיף לשיר לכם. האחת והיחידה